שלום נשים יקרות, בסרטון הזה אני רוצה לדבר על גיל המעבר. יש נשים שמאוד סובלות בתקופה הזאת מכל מיני תופעות לא נעימות, והשאלה היא למה זה קורה והאם זה מוכרח והאם אפשר לעשות משהו אחרת. אז בגדול אני רוצה להגיד שגיל המעבר זה לא מחלה. אמנם יש נשים שמאוד מאוד סובלות, אבל אנחנו רואים נשים אחרות שעוברות את הגיל הזה בצורה נפלאה. אז מה זה בעצם אומר? איך זה יכול להיות? אם הגיל הזה הוא באמת גיל משברי שיש בו שינויים הורמונליים, אז למה יש נשים שלא סובלות משום בעיה? אז בתפיסה שלנו, גיל המעבר זה שלב מעבר. כמו שיש לנו גיל ההתבגרות, ויש לנו הריון, ויש לנו הנקה, יש שלבים שאנחנו עוברים בחיים, וזה עוד שלב בחיים, אבל זה לא שלב שהוא אמור לגרום למחלה. ואם הוא גורם לבעיות בריאות, ואת מרגישה לא טוב, זה מצביע על איזושהי בעיה שקשורה אלייך, ולאו דווקא לגיל המעבר. הדבר המרכזי שקורה בגיל המעבר זה שבעצם הווסת נפסקת. חשוב לדעת שהווסת זה דבר שמאפשר לנו בריאות מאוד טובה. ולמה? כי כל חודש הגוף שלנו מפנה המון רעילות מהגוף. נשים שיש להם הרבה רעילות, המחזור שלהם יותר כבד, יותר חזק, יותר ארוך, ונשים שפחות פחות. וברגע שהמחזור נפסק, אז לגוף אין פתח, אין לו שער להוציא ממנו את הרעילות. ואז הגוף מחפש פתח אחר. ואז מתחילים גלי חום, או כל מיני תופעות לא נעימות, וזה בעצם מסביר לנו למה יש נשים שאין להן תופעות, כי נשים שהן מאוזנות, ואין להן הרבה רעילות בגוף, אז הגוף שלהן לא צריך לפלוט את הרעילות הזאת, ואז הן מרגישות טוב. לעומת זאת, נשים שיש להן הרבה רעילות בגוף, ופתאום המחזור נפסק, אז הגוף צריך דרך אחרת להוציא את הרעילות, ואז יכול להתחיל כאבים, גלי חום, הזעות. זה נכון, ויש משהו בזה שגוף של אישה בת 60 או 70 הוא לא כמו גוף של אישה בת 20, וזה בדיוק כמו מכונת כביסה שאנחנו קונות. כשהיא חדשה, אז היא עובדת הרבה יותר בקלות והרבה יותר מהר, וככל שעוברות השנים, אז היא מתעייפת. גם הגוף שלנו מתעייף. תחשבו על משאבת הלב שצריכה להזרים כל הזמן דם. אם אני שוקלת 120 קילו, זה הרבה עבודה ללב. אם יש לי הרבה פסולת בגוף, אני אוכלת מזון כבד, זה הרבה הרבה עבודה, והגוף שלנו מתעייף. ולכן, אם את מרגישה לא טוב, קודם כל תדעי לך שזה לא מוכרח. זה משהו שנובע מזה שהגוף התעייף, שיש הרבה עומס של רעילות, שהגוף אין לו מאיפה לפלוט את הרעילות הזאת, ואז זה בא לידי ביטוי בכל מיני תופעות, אבל חשוב שתדעי שזה לא גזרת גורל. ויש הרבה נשים בגילאים מבוגרים שהצליחו לחדש את הגוף שלהם, להרגיש יותר טוב. נכון, את לא תחזרי להרגיש כמו בת 16, אבל את בהחלט יכולה להרגיש טוב ולהרגיש הרבה יותר בריאה, וזה תלוי באורח החיים שלך. אז הרבה בריאות, להתראות.